אחי, שיחקת אותה. היית סטודנט עם איזה סוברו חבוטה, אחר כך חיזת ימים ולילות ונסעת על מזדה מליסינג, נהיית מנהל, פסעת. ועכשיו עשית אקזיט, יש לך כפר וילה, ג'יפ בחצר, ולפני שהבורסה תיקח את הכל, 500,000 שקל למכונית. מה תקנה? כשאתה מוציא סכום כזה על מכונית, אתה רוצה שאנשים ידעו שיש לך כסף, אבל אתה רוצה גם מכונית גדולה, חזקה, נוחה, מובזרת היטב. אני מניח שבחירה טבעית תהיה מרצדס E-Class, או BMW סדרה 5, או אולי אאודי A6. אם אתה יותר שמרן, אתה תלך על וולבו A80, ואם אתה יותר הרפתקן, אתה תבחר ביגואר. אבל אם אתה באמת רוצה להיות שונה, יש לך רק בחירה אחת. סיטרואן. סיטרואן C6. אתה למשל ראיתם הפעם האחרונה מכונית סלון, בלי מסגרת לחלון הקדמי. תסתכלו על הדבר הזה. קול. את זה אני לא ממש מבין. בשביל מה אני צריך פה מתג שמזיז מהמושב האחורי את המושב הקדמי? יש פה גם זגוגית שחוסמת את הרעש כמעט לחלוטין. שימו לב לזה. ה-C6 היא באמת מכונית מיוחדת במינה. בכלל, סיטרואן או אוהבים או שונאים. אתה לא אדיש אליה, ואני ממש לא אדיש אליה. אני אוהב את האווירה שבתוך סיטרואן. יש פה משהו מיוחד. וזה לא רק מהצבע של הריפוד, זה לא מה שמסביב. יש משהו מיוחד במקלים האלה שעולים ויורדים. יש משהו מיוחד בנוחות נסיעה שלה, בצורה שהיא מנותקת מהעולם. ההפך ממכונית ספורט מחוברת. הייתם מאמינים שזה מנוע דיזל? האמת, לא שומעים את זה, לא מרגישים את זה, רק רואים שמד הסלד נגמר ב-5,000. 5,000? דיזל. הוא גם מגיב מצוין. 2.7 ליטר, V6, 208 כוח סוס, ומומנט, כמעט 50 קגן. ולמנוע המצוין הזה, גיר 6 הילוכים, אוטומטי. כשסיטרואן רוצים, מסתבר שהם יודעים. סך הכל די מבולגן פה, די מקושקש פה. לא תמיד נמצא את הכל באופן אינטואיטיבי, אבל זה עדיין יותר טוב מהסיטרואנים בזמנו, שבשביל לאותת היית צריך לשים את היד למעלה באיזה מקום, ולא על ידית כמו שכולם. למה? סיטרואן היא מכונית שונה, אמרתי את זה כבר. מחיר של בערך 500,000 שקל, המכונית הזאת נמצאת בליגה של הגדולות, והיא לא בליגה שלהם מבחינת נהיגה, אבל יש לה משהו שלהם אין. הייתי מגדיר את זה כנשמה. אתם יודעים להגדיר נשמה? גם אני לא, אבל המכונית הזאת יש. ואני הלכתי על סיטרואן, רציתי להיות מקורי, שונה. אולי בכל זאת כדאי ללכת על מזדה 3.